יש בדיחה מאוד ידועה, מה זה ארבעה יתומים בשק שינה? נכון? ואני הייתי אמור להגיד את הפאנץ' ואתם, מוניות. אז זה הצוות הבא. האם מדברים על זה עם ארבעה יתומים בשק שינה? חשבתי שזה באמת. כשאני הולך לסופר ומגיע לפה שיש כיף, אני הולך בשקט, לא נעיר אף אחד. תקחו את הזמן, וזה קשה נורא סגן. אז אני רוצה להזמין את הצמד המקסים והמוכשר, תזזו וצמר, קבלו את המוכשר. טוב, אז מי שלא מכיר אותנו, אנחנו תזזו וצמר, אנחנו באנו ועברו לעד לפה בשבילכם, איזה כיף. פעם ראשונה שאני נמצא במצב כזה, ככה מסתכל מהבמה על ה... כן, באמת, בוא נגיד ש... זה הדבר הכי גדול שעשינו עד היום. תודה רבה שבאתי, תודה רבה. תודה לכם, באמת כל הכבוד, באמת. טוב, אנחנו נתחיל ממה שאנחנו התחלנו. בתור צמד, עם השיר הראשון שבעצם פרצנו לתודעה. כל מפגש עם מונה ליזה זה לשתות מרידות.